ערב טוב, אחר צהריים טובים. אני תמי קראוס, ואני מודה לך שבחרת להאזין לתוכנית שלי, החופש מתוך עצמי. אני מדריכה לתודעה חדשה, מלווה אנשים בתהליכי התפתחות ושינויים, או שינויי דרך ממקום של חופש ובחירה. היום אנחנו בשידור ה-26 שלי, שזה 2 ועוד 6 נותן 8, והמספר 8 כשהוא שוכב, אז הוא אין סוף, הוא מראה אין סוף. אני אוהבת את המשחק הזה עם המספרים, אני אוהבת את המשחק הזה גם עם האותיות. אז בתוכניות הקודמות שלי אני דיברתי הרבה על אהבה לעצמי, היו 22 תוכניות שידורים על אהבה לעצמי, והרחבתי את השידורים למקום של חופש פנימי, שמגיע משקט פנימי, שמגיע מהשקטת המחשבות, מלהיות בבינג שלנו, באהבה לעצמי, להיות נוכחת ולהיות במרכז של עצמי, להיות במקום של שמחה, ממש שמחה ילדית כמו ילדים, שמחה שגם היא אחד המפתחות ליצירתיות ולאומץ, כי ילדים הם מאוד יצירתיים והם מאוד אמיצים גם, אלא אם כן אנחנו נעצור אותם. היום אני אדבר על חיבור אל הטוב והניסי שנמצא מסביב לנו, על כל הטוב הזה שהבריאה מביאה ואיך אנחנו מעצימים את הטוב הזה. כי מעבר למה שאנחנו רואים ביום יום ומתמקדים בו, יש כאן הרבה מאוד דברים משמחים וקסומים ביקום הזה או ביקומים האלה או במכלול הגדול הזה שאנחנו חלק ממנו. גם באופן אישי וגם כדור הארץ שלנו. בימים האלה מאוד חשוב לנו במיוחד להיות במקום של אחדות וענווה, בגלל כל מה שקורה בחוץ, בעולם, עם כאוס כזה, ולהיות במקום של חופש. אני חושבת שזו תודעה שהיא כמעט הכרחית, ואני מציעה להתאמץ ולהיות במקום התודעתי הזה כמה שיותר, כאילו כל פעם שיש גם נפילות קטנות, להתאמץ ולחזור ולטפס למעלה. אני מביאה לכאן מסרים ממני, כי הייתי במקום האלה, במקומות אחרים, הייתי במקום הזה, ואני לגמרי הייתי שם, ואני מציעה לכם לעבור עם עצמכם דרך, ולהגיע למקום אחר. מה שאני מבינה מהניסיון שצברתי עם המטופלים שלי ב-20 השנים האחרונות, זה שככל שאנחנו מתחברות למודעות, לאהבה לעצמי, עם הכלה עצמית ועם חמלה, ואנחנו מבינות את החוקים של הפלא הזה, של הבריאה הזו, אנחנו מתחברות יותר ויותר לחופש, יותר ויותר לשמחה, יותר ויותר לענווה ולאחדות, ויותר ויותר זה נשאר לאורך זמן, ודברים לא מזיזים אותנו משם, או לא מפילים אותנו, אפשר לקרוא לזה גם ככה. אני אישית מתחברת למקום הזה יותר ויותר מיום ליום. אני גם מרגישה יותר ויותר כלילה. ואני רוצה לסחוף אותך ולהביא אותך לכאן, למקום הזה של הכלילות, כדי שתוכלי גם את להיות עם התחושה הנפלאה הזו. היום לקראת חג החנוכה, אנחנו נדבר על ראיית הטוב והניסי שנמצא מסביב לנו, על כל הטוב הזה שהבריאה מביאה, ואיך אנחנו בעצם מעצימים אותו. ואנחנו גם נתחבר תוך כדי השיחה לתדרים ניסיים של חודש כסלו. תנסו להתחבר לתדרים האלה, תדרים נפלאים. סביבנו יש עולם קסום ומופלא, פלא שאנחנו לא מבינים אותו, ואנחנו, בני האנוש, האנושות חוקרת אותו ומנסה להבין ולגלות אותו לעומק ובודקת וחוקרים, וכמעט כל דבר שהטבע הביא לנו בעולם, וגם מחוץ לגלקסיות קרובות ורחוקות חוקרים וחוקרים, וכל הזמן מתגלה רק עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת. וכל יום מתרחשים בו ניסים, ואנחנו לא ממש רואים אותם, אנחנו לא תמיד מודעים להם. כי אנחנו רגילים להתמקד בעצמנו, בהורים שלנו, בילדים שלנו, בסביבה הקרובה, ולפעמים גם במדינה. היום אנחנו מתמקדים קצת יותר במדינה, כי מביאים לנו כל 3 חודשים בחירות חדשות, וכל מה שיש, המגפה הזו שמשתוללת בחוץ, וכל האי הסכמות וכו'. מביאים אותנו להתעסקות מאוד יותר חיצונית ממה שאמור להיות.
אז אנחנו מתמקדים בעצמנו, במה שקורה לנו, לא בפלא הגדול הזה של הבריאה, ומסתכלים ובוחנים ממקום של הצלחה ואי הצלחה, וממהרים לשפוט, ונותנים ציונים לעצמנו קודם כל, וגם כמובן לסביבה. אנחנו נותנים ציונים כמעט על כל דבר שמגיע אלינו, ומתמקדים לא רק בפיזי מגיע אלינו, אלא מגיע אלינו גם רעיונית, במדיה, בכל מקום. מתמקדים בתוצאות שאנחנו רואים, שופטים את התוצאות, ואנחנו שופטים במובנים של נכון ולא נכון, ומסיקים מסקנות כתוצאה ממה שהראו לנו שלא תמיד זה מדויק, וכתוצאה ממה שנדמה לנו, וכתוצאה מהתבניות שבתוכנו. ואנחנו מגיבים ולא תמיד עוצרים כדי לראות אם המצבים שחוזרים הם בדרך כלל אותם מצבים. והמצבים הם אותם מצבים, התלונות הם אותם תלונות. עם תמונה אחרת, עם מראה אחר, אבל זה אותו דבר. מגיעים מאותם תובנות ומאותם תבניות, ואותם למעשה אנחנו צריכים לשחרר. זאת אומרת, כשאנחנו פוגשים תוצאה מסוימת שלא מקובלת עלינו, היא יכולה להיות המפתח להתפתחות האישית שלנו. דרך בחינה של תוצאה, למשל מישהו כועס עלינו, והתבוננות בתוצאה הזו, אנחנו יכולים לגלות את עצמנו. אם אנחנו נתקלות באנשים שכועסים רוב הזמן. קרוב לוודאי שגם אנחנו כועסות או מסתירות כעסים, כי הסביבה הרי משקפת לנו את מה שקורה בתוכנו. כי זה חלק מאיתנו. ועל זה, אם אנחנו פתאום שמות לב לזה, אם אנחנו חושבות על זה, ורואות משהו שקורה וחוזר על עצמו, אנחנו יכולות להבין שהוא קיים בתוכנו. ואם הוא קיים בתוכנו, ואנחנו כבר במודעות לזה, אז אפשר לשחרר אותו, לעבוד על זה ולשחרר אותנו. כי מה שבאנו לעשות כאן הוא הרבה יותר גדול ורחב מההתעסקות האישית הפרטית שלנו באכלו לי, שתו לי, בקורבנות. אנחנו חלק מאותו יקום רב-ממדי, אותו יקום עצום, שנמצאות בו גלקסיות כאלה שכבר גילינו וכאלה שלא גילינו, וכל כוכבי הלכת, ואנחנו כאן כל אחד מהמקום שלו כדי להשפיע ולייצר עולם טוב יותר. כולנו כאן שלוחות של הבורא, או הבריאה, או כמו שאומרים אצלנו ביהדות, אנחנו מלבושים של הבורא, אבל אנחנו שלוחות של הבורא, כל אחד יכול לחשוב על זה מהמקום שלו, איך שהוא תופס את המציאות. כל אחד הוא ייחודי לעצמו, עם תכונות ויכולות מדהימות, עם תכונות ויכולות ייחודיות לא עולה באופן אישי. כולנו שלוחות של האנרגיה הראשונית שהיא אהבה. אנחנו קוראים לה אהבה כי כך היא נקראת, אבל זה תדר שאנחנו לא יכולים להבין אותו. כשאנחנו מבינים אותו אנחנו כבר לא אנושיים, אני חושבת. אבל ככל שאנחנו עובדים על עצמנו יותר ויותר אנחנו יכולים להתקרב לאותה תחושה. האנרגיה הזו שהיא אהבה, שאנחנו לא יודעים אותה, למעשה אנחנו לא יודעים אותה כי אנחנו מהיום שנולדנו, בעצם מהיום שאנחנו מתחילים להבין או להיות במודעות כלשהי, אנחנו לבושים כבר באגו שלנו. באגו שלנו שבנוי מהאגו של ההורים שלנו, של הסבים, של הסבתות, של המורים, של החברים. האגו שקיבלנו לאורך כל הדרך בחיים האלה, גם בחיים קודמים וגם בגלגולים, וגם בגנטיקה הגלגולית שלנו. האגו הזה שמנהל אותך, מביא אותך להסתכלות מאוד צרה של מה שקורה במציאות באמת. הוא מביא את הביקורת, הוא מביא את הרכילות, את האשמה, את הבושה, את התחרות, את החרדות, את חוסר האמונה, משאיר אותך במין לולאה של פחד. והוא משאיר איתנו את הקורבנות. הוא משאיר את האחריות למה שקורה לך, לא בידיים שלך, אלא אצל מישהו אחר. זאת אומרת, את חושבת שהאחריות למה שאנחנו, רובנו, חושבים, שמה שקורה הוא באחריות מישהו אחר, ולאו דווקא באחריותנו. ואז אנחנו בוחנים אותו ממקום קורבני, ממקום של מסכנות, כשלמעשה
אנחנו יכולות להחליט שאנחנו בעלות הבית של החיים שלנו. ואנחנו יכולות לשנות חשיבה ולשנות מציאות. ההפך מהמקום הזה של הפחד ושל הקורבנות זה להיות באהבה. ההפך מלהיות במקום שהפחד מנהל אותנו, כי כשאנחנו במקום של אהבה ושל קבלה ושל הכלה של כל מה שקורה, אנחנו חוקרות ממקום של אהבה את מה שקורה מסביב לנו. אנחנו מתחברות לאמונה בעצמנו. אחר כך זה גם מחבר אותנו לאמונה עם הבריאה, ואנחנו מתחברות לשקט ולשמחה. מה יותר נכון לנו מלהרגיש אהבה? מה יותר נכון לנו מאשר לחיות בהרגשה שאנחנו מקבלים את הדברים ולא נמצאים איתם במלחמה? כי מה שקורה לנו היום אנחנו בסוג של מלחמה גם עם עצמנו. מה יותר נכון מלקבל את המראה שלך? מלקבל את המשקל שלי? מלקבל את המציאות שלי במקום להילחם בה? אני הייתי במקום הזה. הייתי במקום של שיפוטיות, של ביקורת עצמית מאוד מאוד גבוהה. במקום של מלחמה עם עצמי יומיומית. ועם התוצאות שקיבלתי. הייתי למעשה במקום של נפרדות מעצמי, לא הייתי מאוחדת עם עצמי. והיה לי לא טוב. טיפלתי בעצמי תוך כדי לימודים, ותוך כדי טיפולים, גם במטופלים שלי גם טיפלתי בעצמי, כל פעם כשראיתי שמשהו אצלי עדיין שיפט שאפשר לשפר, והתקדמתי. ואפילו הרגשתי יותר טוב, ואני מרגישה, ברור, מרגישה יותר טוב עם עצמי. אז אני מציעה לוותר ולהחליט שאנחנו באהבה לעצמנו, עם הסביבה. נוותר על התוצאה. נוותר על השיפוטיות בתוצאה. נכיל אותה. נקבל את עצמנו בחמלה. ונחשוב כך שהחשבונות היחידים שיהיו לנו הם החשבונות, אם אנחנו אוהבות את עצמנו מספיק, את עצמנו ואת הבריאה כתוצאה מכך, מספיק או לא. זו הייתה החשבנות היחידה, עליה אנחנו צריכים לשים את הדגש. כי אנחנו חלק ממנה, אנחנו חלק אורגני גם מאותה הבריאה. גם היום, עם כל מה שאני אומרת עד כעת, אני לפעמים, יש מצבים שאני מזכירה לעצמי להחליף משקפיים ולהסתכל ממקום אחר. לא תמיד זה פשוט, כי יש גם את הסביבה שאנחנו מתחשבים בה, ולא בהכרח היא מקבלת את הגישה החדשה שלנו. אבל למעשה זה לא חדש, זה משהו שהיינו אמורים, כתינוק נולד כזה. לכולם הוא מחייך, עם כולם הוא נחמד. כך צריך להיות, זה תדר של אהבה. אבל תמיד נזכור שכל שינוי שאנחנו עושים הוא משפיע גם על הסביבה שלנו. ואז הסביבה עוברת את התהליכים, היא עוברת שדרוג בזכותנו, כל אחד מהמקום שלו או שלה, והעולם שלנו הופך להיות יותר טוב. אני אספר לכם איזשהו סיפור שקרה לנו במשפחה לפני 3 שבועות. זה היה ב' בכסלו, כסלו זה חודש הניסים, חודש חנוכה, שבו מתרחשים הרבה מאוד ניסים, אנחנו רק צריכים לבחון ולשים לב שהם קורים. אבא של בעלי, שהוא איש יקר מאוד, שכל החיים הוא נתן אהבה והיה אהוב, בן 96, קיבל אירוע מוחי. בבית החולים, זה היה בערב, הרופאים נתנו לנו איזושהי הבחנה, שאנחנו לא בטוחים מה המהות של אותה הבחנה, ונוצרה דרמה מאוד מאוד גדולה. ברמה שבני המשפחה, דרמה כזו שברמה שבני המשפחה, הנכדים הוזמנו להיפרד. באותו זמן אני הנחיתי מעגל נשים, וכשסיימנו את המפגש, הבעל שלי התקשר וסיפר לי על זה. אז גם אני הלכתי לבית החולים, כמובן, וכל הערב ההוא, וגם בימים שאחרי, וכל פעם כשנכנסה בי מחשבה או פחד, הייתי במודעות, אמרתי בלב את אותם הדברים שהעברתי גם בסרטונים אחרים כאן. כל פעם כשנכנס לי פחד או מחשבה, פחדים ומחשבות שיכלו להיות גם לתפוס גם לגבי כל מיני אירועים, כי גם אני כבר לא בת 16. אז התחלתי לומר, אינני מזדהה עם המחשבות האלה, כל פעם כשנכנסה המחשבה. אנחנו באמת התכוננו לפרידה שלא קרתה,
האיש המדהים הזה שעבר כל כך הרבה בחייו, הוא ממשיך בחיים עם פגיעה בדיבור בלבד, שגם היא משתפרת. לא יאומן, ממש נס. והוא ממשיך להתעניין בנו, הוא ממשיך להתעניין בנכדים, ממשיך למרות המצב שהוא לא, כאילו לא יכול לתקשר, הוא פחות ורבלי, הוא נותן את האהבה שלו, הוא לא מתלונן, הוא לא מרגיש קורבן, הוא לא שואל אפילו לא עם הידיים למה זה קרה לי. הוא מבין שזאת המציאות והוא צריך לקבל אותה כפי שהיא. הוא דרך אגב, כבר לפני 30 שנה לימד אותי, הוא קורא לזה לגרש מחשבות. ככה הוא חי, כל פעם כשנכנסת לו מחשבה לא חיובית, הוא מגרש את המחשבות. אני לא בדיוק זוכרת איך הוא אמר שהוא עושה את זה, אבל הוא הגיע לגיל 96, ערני, עצמאי, במודעות ועם ידע רב. אז לגבי מה שאני עשיתי בבית החולים, עצם החזרתיות במילים שאמרתי לעצמי, השאירה אותי כל הזמן באופטימיות ובכלילות יחסית למקרה. והיא גם השפיעה על המשפחה הפרטית שלי, כי כולם ראו את התגובה שלי, לא הייתה תגובה טיפשית, היא הייתה תגובה של אמונה מאוד גדולה ושל חיוביות מאוד גדולה, וזה השפיע על כולם, זה העלה את כולם. כדי להגיע למקום הזה, מה שאני עשיתי ואני ממליצה גם לכם לעשות, זה להיות כנים עם עצמכם ולקבל החלטה. ההחלטה היא לקחת אחריות על מצבים, להבין אותם, וכל דבר קטן, אפילו הליכה ברחוב זה מצב, להבין אותם דרך עיניים אחרות ממה שהבנתם עד היום. לבחון אותם, לבדוק אותם, לחקור אותם ולהסתכל על מה שבחוץ ממקום שאנחנו לא רגילים אליו. להתרגל ולהסתכל על המציאות ממקום גבוה יותר. אני קוראת לזה להסתכל על המציאות מעזריאלי. אני מציעה לכם גם לקבל את ההחלטה, וגם אחרי זה לכתוב לעצמכם סוג של חזון. עכשיו זה גם סוף שנה, זה יוצא מצוין. הוא יכול להיות חזון אישי, והוא יכול להיות גם חזון ביחד בן או בת הזוג שלכם. למשל, איזה סוג של חזון, משהו שדיברתי עליו קודם, דיברתי על כעסים, אז למשל להפסיק לכעוס. או חזון להפסיק לרצות, בשנה הזו אני רוצה להפסיק לרצות. אחרי זה לכתוב ממש מטרות, להפסיק לכעוס על בן הזוג שלי, או להפסיק לרצות את ההורים שלי, ואחר כך יש גם מטרות משנה, ויש יעדים. בחודש הקרוב אני אקרא על כך על ספר על הנושא, אחר כך ואני אבחר מורה או מדריך שילווה אותי. וכך להמשיך ולפרט עד סוף השנה את היעדים, ואני מבטיחה לכם שתצליחו. עצם ההחלטה וההתכווננות מחברת אותך קודם כל לתדר של שינוי וריפוי, שהוא כבר יותר גבוה. כבר את מעלה את עצמך, את התדר שלך, עצם ההחלטה. עצם זה שהחלטת ואת עושה מעשה בעניין, כבר את במקום אחר. במקביל או בנוסף, אני מאוד מאוד ממליצה להמשיך ולפתח את האמונה שלך בעצמך וביקום ובבריאה ובחוקים של הבריאה, כי הם מאוד משפיעים על איך להתנהלות שלנו. גם התובנות שלנו, הידע שלנו, את חוקי הבריאה, מביאים אותנו למקום שאנחנו מתנהלים אחרת. גם כאן את יכולה לבחור בליווי ואפשר ללמוד או לקרוא ספרים או סדנאות. עוד המלצה להתקרבות אל עצמנו ולקחת אחריות היא להיות במודעות למחשבות שלך. זה דיברנו בשידורים קודמים, אבל אני אחזור כי לא כולם שמעו את השידורים. ופשוט להסיט מהדרך את המחשבות שלא מקדמות אותך. כי כל מחשבה שאת מתבוננת בה, שאת משקיעה בה מזמנך, היא מעצימה את עצמה ויוצרת את המציאות מחדש. אני אחזור על זה, כל מחשבה שלנו מעצימה את עצמה ויוצרת את המציאות שלנו מחדש. ולכן כדאי לנו להתבונן במחשבות שהן מעצימות אותנו. אז לפני שאני מסיימת את השידור, אני רוצה להזמין אתכם להתחבר לאנרגיית הבריאה, למפגש זום איתי בנר רביעי של חנוכה, להתחבר לאנרגיה ניסית של החודש הזה.
ליצור לעצמנו ניסים. ואם מישהי מכן מעוניינת בליווי אישי, אז אני כאן עבורך. אם את מעוניינת במפגש חנוכה, אני מצרפת קישור לוואטסאפ, או שאפשר גם בטלפון שלי. אתן מוזמנות להקשיב לשידורים הקודמים. אני מצרפת גם קישור לערוץ היוטיוב שלי ולפרטים שלי. אני תמי קראוס, שולחת אהבה. ביי.